אין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזרת הבורא. זה מה שכתבתי אותו בספר בגן האמונה. כל דבר שבא אליך אפילו מבני אדם, אז צריכים לדעת שהכל מת השם. אמרתי לכם, אחד הדברים הקשים באמונה, שאדם כשבא לו, נהיה לו רע ממישהו, אז קשה לו להאמין שזה השם. הוא אומר, לא, זה פלוני, פלוני עשה לי. קשה לו להאמין, לא, זה השם. קשה לו. ואמרתי לכם, יש כלל באמונה, שאין מי שיכול להיטיב לך, או להרע לך, אם לא בגזרת הבורא. מי נתן לו כוח לאותו אחד שהזיק לך? מי יהיה אותו? מישהו יקרא אותך? מי יקרא אותך? השם! מישהו קילל אותך? מי קילל אותך? השם! כי השם, הוא נתן לאותו בן אדם את הכוח והיה אותו, אתה לא תרוח את הכל, שהוא יעשה לך מה שנגזר עליך. נגזר עליך, היה לך גזרה, היה לך גזרה, שככה יהיה לך נזק כזה. אז אמרו, לא, פלוני עשה לי, מה פתאום? השם עשה לי.